מתוך 17 מגדלים נבנו בינתיים 4 מגדלים, 2 מגדלים מאוכלסים חלקית. על פי מדלן, בשני הבניינים שהושלמו, הושלמה בנייתם, 163 דירות נמכרו, לא ברור מאוכלסות או לא, אבל 163 דירות נמכרו. שני הבניינים האלה שאנחנו רואים כאן הם לא גמורים עדיין, להערכתי גם לא ממשיכים לבנות אותם, לא ברור למה. הערכה היא שזה בגלל שמכירת הדירות לא מתנהלת כמו שצפו. שני הבניינים המאוכלסים נמצאים מאחורי שני הבניינים האלה.